הוא הביל את הרוביקון, עזב את הגז. וואי. הייתי בטוח, הוא למד. הביל אותו, הוא עזב את הגז באמצע, הפסיק לנסוע. מה זה, לא נורמלי, הוא עשה את אותו דבר עוד הפעם. כן. הוא עוד פעם קפץ. כן, אבל לפני זה היה יותר גרוע, הוא קפץ ממש. הוא פעם בצד ימין יותר. איפה הרוביקון? מה עברו בכל? תנסה לעלות. יעלה בסוף. לוט, הוא תן גז. תראו אותו. תראי, שלי. ראית? יואו. תראה, תריץ עוד פעם. צלם את המצלמה. כן. כן. גם מפה הוא מרחוק. מה לך אומר לה? אני פיק לב, ג'י פרופה, עבדאללה שנה שעזלה. אם הוא עושה ככה פעמיים זה יהיה קל יותר, לא יהיה דיונה. הוא מניח אותה למטה. יבואו אבלומים לגמרי. אז מה? זה נוחה על איזה, אבל אם זה רוח מוחלט. נכון? מה? אני יכול לתת לסוד. והיה יבן, הוא חמש מאות שקל. פעמיים אין דיונה, הוא מוריד אותה למטה. הוא הוריד חצי כבר. עוד פעמיים זה יהיה עלייה כמו פה. עבודת עפר ופיתוח. הוא יכול לעזור להם פה להזיז דיונה אחורה קדימה. Yeah.